בעזרת השם יתברך, צריכים ללמוד איך הנשמה הפנימית של האדם מתעוררת. אנחנו רואים ברוך השם בדור שלנו, כבר כמה עשרות שנים, שיש התעוררות גדולה מאוד אצל מגוון רחב של ציבור. פעם אמרו, זה רק האלה, וזה רק האלה, היום אי אפשר להגיד את זה. מאות אלפים שמתעוררת להם את הנשמה הפנימית, להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה כבר לא חזון נפרץ. עשרות, מאות, אלפים, ממש יום-יום בשיעורים, ובחור, היום בדור שלנו גם בחורים צעירים, בנות צעירות, משפחות, שלמות, מגיעים לסמינרים, ויש... מאיפה? למה הנשמה מתעוררת? יש בזה הרבה מאוד סיבות. יש הרבה מאוד דברים שאפשר לדבר עליהם, אבל יש נקודה אחת, תודה שם שנלמד אותה, ונראה עד איפה זה עובד. תשמעו דבר נפלא. אמר רבי שואה בן לוי, כל יום ויום יוצאת קול משמיים, בת קול משמיים, ומחרזת ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. שכל מי שלא עוסק בתורה נקרא נזוף, שנאמר, נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת העם. צריך להבין, כל יום ויום. כל יום, כל יום זה דווקא יום. יום זה זמן, זאת אומרת כל שעה ושעה, כל רגע ורגע, יש איזשהו קול רוחני. אם אנחנו מכירים את זה, יש כל מיני דברים רוחניים שעוברים, כל מיני גלים שמסתובבים בעולם. היום בדור שלנו מבינים את זה מאוד מאוד מאוד. מהר חורב, הר חורב, הר סיני, יוצאת בת קול, ומחרזת ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. למה? כי כל מי שלא עוסק בתורה נקרא נזוף. גם שהוא נזוף הוא מחוץ למעגל, מחוץ לתחום. שנאמר, נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת טעם. צריכים להסביר את זה. אדם הולך, ישן, הולך לעבודה, הוא מתקן כל מיני דברים, אבל הנשמה שלו קולטת דברים שלא תמיד שם לב להם במודע. אחד הדברים שהוא קולט זה אותו בת קול. אותו בת קול שמדעדת בנשמתו של האדם לא מניחה לו. אז הם מחפשים, אנשים מחפשים. עוד איזה טיול, עוד איזה עבודה, עוד התרגשות, בשביל להשתיק את הקול הזה. להשתיק, אבל הקול הזה לא משותק. אז לפעמים אתה עושה מין כל מיני דברים שהם נגד הדבר. אתה רואה, לפעמים אתה רואה דברים שלא מובנים בכלל. איך אנשים כל כך מטריסים נגד. גם לומדי התורה וגם על התורה עצמה, כי זה לא בא בגלל איזושהי ישיבה מחשבתית עמוקה שיש לי מה להגיד. אם זה באמת היה ככה, מכיר אנשים שדופקים בדלת ונכנסים ואומרים שלום בנימוס. יש לי שאלות. באמת תראו אותי משהו. אז הוא יושב ושומע, כן מסכים, לא מסכים, זה אדם נורמלי. אבל הצעקות האלה, וההפגנות האלה, והדברים האלה, הן גרמות לבן אדם חק להשתיק את החלק הפנימי שלהם, אבל הוא לא ישתוק. הוא יעדעד כל הזמן, כי נשמה לא יכול להרגיש נזופה. מדוע? נזם זהב באף חזיר. אישה יפה ושרת עם. מה זאת אומרת? אתם יודעים, החזיר, הוא בין ארבע הבהמות הטמאות, שהיחידה שמפריסה פרסה ולא מעלת גרה. שאר כולם מעלות גרה, לא מפריסת פרסה. זאת אומרת, החלק הנמוך של החזיר, הוא נראה כמו הבהמה הטהורה. מעניין מאוד. אבל מה הוא עושה היום כתוב במדרש? כולם יודעים שהוא חזיר. כל יהודי, לא משנה איפה הוא נמצא. אני לא מדבר על יהודי רחוק מאוד, אני אומר אנשים רגילים. שומע חזיר ומזדעזע, כי זה נכנס איזה, איזה בעולם, נכנס ליהודים, נכנס דבר, חזיר, לא, לא, זה לא אוכלים. ליהודים אני מדבר. ואז מה החזיר עושה? הוא מרים את הטלפיים שלו, את הרגליים שלו, הוא אומר, תראה, אני כשר. מה הוא מראה? אתה כאילו את החלק החיצוני ביותר שלו. את החלק שבאמת לא מראה שום דבר, בעניין עצמו של החזיר, כי כל גופך הוא חזיר. מה אתה אומר את החיצוניות? זה ההמשך. אישה יפה ושרה טעם. למה? אם אישה יפה, אז אני מדבר על יופי, יופי שהוא משהו מושלם כזה. למה הוא שר טעם? למה הוא שר טעם? אני אגיד לכם איזה רעיון קטן, קצת מחמא הקבלה.
ותראו עד כמה דברים גבוהים. מי שראה ספר התורה, מי שקרא בספר התורה, יודע שיש אותיות. אותיות של התורה. צבע שחור על דף לבן, דף הלבן מראה על האינסופיות, ומנה גם דף לבן חייב להיות, הוא השתר תמיד סביב כל אות, ממש סביבה, ממש, גם בתוך כל אות. הקדוש ברוך הוא סובב כל העלמין, בתוך כל העלמין. יש לו גם תגים. מי שראה תגים, רבי עקיבא על זה היה דורש תלה, תלה של הלכות, על התגים עצמם. פלא עצום. אבל יש עוד שני דברים שבתורה לא נמצאים. לא הניקוד, זה תורה שבעל פה. אפשר לקרוא חלב, אפשר לקרוא חלב. אם זה בצרה זה חלב, אם זה בקמץ או בפתח זה חלב. זה הכל בעל פה לומדים. כל הבעלי, התורה בעל פה. ויש דבר יותר גבוה שנקרא הטעמים. מי שקורא את זה, בעל קורא, שהוא קורא בטעמים, אתה תראו שאני מרגיש הרגשה נכונה ופנימית, שאתה כאילו נמצא בתוך המאורה עצמו. לא דומה אחד שקורא, בראשית ברא, נכון, נכון, קורא נכון. אבל אם הוא עושה לפי הטעמים, בראשית ברא, ככה לפי הטעמים נכונים, אתה רואה, שומעים מה שיחסים לאווירה. הטעם נותן את האווירה. לא אחד, לא פעם, לא אחד, פעם אחת שמעתי, אנשים אומרים, אני לא יכול, אין טעם שנמשיך בזוגיות הזאת. או בעבודה הזאת. אין טעם. אני שואל אותם, מה זה קשור לטעם? מה הטעם? טעם זה הדבר המרכזי הפנימי ביותר. גם בקבלה, הטעמים זה הדבר הגבוה ביותר. טעמים זה כנגד העולם הרצילות, הגבוה ביותר. שאר הדברים יותר נמוך, זה הטעם. כשאתה אומר, לוקח אישה, פה זה רק מתי, כי אנחנו רוצים באמת לדבר על יופי, אז דבר שמושלם, כמו בשיר השירים, לוקח את האישה בתור דוגמה. אבל אם היא שרה טעם, אז כל היופי הזה לא עובד. כל אחד מכיר את זה. ולא ייתן על זה דוגמאות, כל אחד מכיר את הדוגמאות האלה, שכמה שהיופי אפילו יותר גבוה, והטעם, אני אומר למה שהטעם, החלק הפנימי, הצניעותי, הדיבור, הרגיש, דברים, כולם מכירים את זה. שרואים שפתאום, איך אמר לי פעם מישהו, התחתנתי, הוא אמר לי כך, התחתנתי עם אישה מאוד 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 יפה. אבל אחרי הריב הראשון שלנו, אחרי החתונה, כבר נסוג אותי אחורה. אמרתי לו, מה קרה? עד שהיופי הזה נולד, לוקח הזמן. הוא אומר, לא, לא, ופתאום משהו ירגיש לי, כולם מרגישים את זה. זה מאוד מעניין. כי התורה, הילד יעליב, יעלת חן, מה לכם המודיע? כי הטעם הפנימי שלה הוא מאוד מאוד גבוה. תראו עוד שעון הזה על זה, מה כותב נשך חיים, הנושא של הלימוד, שהוא החלק הפנימי של התורה הקדושה, הכמה הוא כותב. כמה יש להם לבני אדם להשתדל בתורה? כי כל מי שמשתדל בתורה, יהיה לו חיים בעולם הזה, כמובן בעולם הבא. והוא זוכה בשני העולמות. ואין דנים אותו בעולם הבא, בעולם האמת. בואו ראה. כתוב אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. אורך ימים הוא לאותו המשתדל בתורה לשמה, שיש לו אורך ימים באותו העולם, שם אריכות ימים. פה העולם הזה הוא עולם קצר מאוד. אדם יחיה 80 שנה, 90 שנה, אפילו 120 שנה, זה מוגבל מאוד. ליום שכולו ארוך, יום שהוא נצח, גם בעולם הנשמות וגם בעולם שאחרי תיקון ותחילת המתים, זה עולם שכבר לא יהיה במיטה. אדם שזוכה בתורה לשמה וגם בתורה שהיא לא ממש לשמה, זוכה לאריכות ימים אמיתית. ואותו משדר בתורה לשמה שיש לו אורך ימים, בשמאלה עושר וכבוד ושכר טוב ושלווה לו בעולם הזה. וכל מי שעוסק בתורה לשמה בעת שיוצא מן העולם הזה, תראו איזה יופי. התורה הולכת לפניו ומחרזת לפניו ומגנת עליו שלא יתקרבו אליו בעלי הדינים. אתם יודעים כמה דינים יש לאדם שיוצא מן העולם הזה, וגם בעולם הזה, כמה דינים מקיפים אותנו, כמה דינים מנסים לשבור אותנו, שיש לו תורה לשמה ותורה שלומד כמו שצריך, כמו שאנחנו לומדים עכשיו, היא מגינה עליו. כי הוא הולכת לפניו, מכרזת לפניו, מגנת עליו. כשהגוף שוכב בקבר, הוא משמרתו, כשהנשמה הולכת להסתלק ולשוב למקומה, היא הולכת לפני הנשמה, והרבה שערים נשברים לפני התורה עד שיבה למקומה. היא עומדת על האדם עד שיתעורר בשעת כמו למתחת המתים של העולם הזה. היא מלמדת אותו זכות עליו, זה שכתוב מתלכה תנחה אותך. מתלכה תנחה אותך, כמו שאמרנו, בשביל חומה תשמור עליך, ושעה שהגוף שוכב.
והיום את הכוח שלו אומר, אני אשמור על עצמי, אני אקנה אקדח, אני אלך להיות בסיירת זה, אני... טוב, זה, הגוף פה נגמר. ואז מי ששומר עליו זה התורה שמלווה אותו. ואז הוא נשמר שבזמן שיקיצו מתי עולם מן האפר, הוא יצטרך עליך, עליך זכות. ויש המשך למשנה, תראו את המשך של המשנה. המשנה המשכה לומר, שימו לב. וכל מי שיעסק בתורה תדיר, הרי זה מתעלה. שמה מתנה לחניאל, לחניאל במות. ולפני זה, זה אומר, והלוחות מעשה אלוהים הוא. והמכתב, מכתב אלוהים הוא. חרות על הלוחות. אל תקרא חרות אל החירות. זאת היא מסקנה שצריכים להבין אותה. שאין לך בן חורים אלא מי שעוסק בתורה. בן חורים. בחוץ זה נראה אחרת לגמרי. שמישהו כאילו משורבד לעולם, שהוא נהנה, העולם הזה כולו מסביבו, דבר שהוא פלא עצום. דווקא הדור אחד שלומד בתורה עם סטנדר כל היום, ואומר תהילים ולומד תורה, הוא דווקא משורבד. אומרת המשנה, תדע לך, אל תקרא חרות על הלוחות, חרות, אלא חירות שאין לך, אין. תחפש בכל העולם כולו בין חורים, אלא מי שעוסק בתורה. מה זה חרות על הלוחות? תראו, הלוחות, לוחות הברית. שהרבה אנשים רוצים להגיד כל הדבר, אני מאמין בעשרת הדיברות, זה מה שהיה ללוחות. קראתי שאת החומר הזה, שעומד מולי, סטנדר. ויש פה מלא חומר מגובש. נכון, אטומים שמסתובבים. ואני עכשיו רוצה לעשות פה חור. מה אני עושה בשביל שיהיה חור? אני לוקח מקדח, ומוכליס אותו בתוך הפלסטיק הזה, בתוך הדבר הזה. ואז אני מוציא את החומר החוצה, ונהיה חור. חור מעניין. תראו לי עכשיו, אם אני אעשה פה הרבה מאוד חורים, מה יהיה יותר? חומר או רוח? ברור שיותר חורים זה יותר רוח. למה? תראי גם האותיות חור, ח' ו' ר', תקראו אותו הפוך, ר' ו' ח', זה רוח. יוצא מכאן שכמה שיוסקים או יותר במיעוט החומר, בהוצאת החומר מהחיים הגשמיים שלנו, לא לגמרי, אדם לא יכול לחיות בלי חומר בעולם הגשמי. ראינו איך חיברנו אותו עם אכילה, ראינו איך חסמנו אותו יחד עם הדברים האחרים, אבל הריבוי שלו, הריבוי שלו, מרבה בשר, מרבה רימה, מרבה נשים, מרבה כשפים, מרבה... אי אפשר להבין. למה? לא שלא יהיה, טוב שיהיה, אבל הריבוי, הריבוי, הריבוי גורם לבן אדם מעמסה כל כך גדולה על החיים שלו, שהוא לא מרגיש בן חורין. אז באה התורה הקדושה אומרת, תדע לך, הלוחות מעשה אלוהים הוא. זה לא משה רבנו ציטט איזה אבן, הביא את הלוחות. הלוחות מעשה אלוהים הוא. המכתש, ממה שכתוב, מעשה אלוהים הוא. חרות על הלוחות, הכל חרות על הלוחות, חרות ממש מעבר לעבר. למה? שכל מי שעוסק בתורה נקרא בן חורין, בן חורין, לא קודם, בן חורין, הרבה מאוד חורין. איפה יש לו חורין? אחד שלו, לא בגוף שלו. יש לו הרבה חורין בגשמיות שלו. אז הוא יושב הרבה יותר בשקט. הרבה יותר נינוח. הוא לא משובד כל כך כל חייו במרוץ אחרי העולם הגשמי, אנחנו אומרים. וכל מי שעוסק בתורה אחרי זה מתעלה. כל מי שעוסק בתורה זה מתעלה, שנאמר, ממתנה, אחרי שקודת תורה ממתנה, נחליאל. עברנו שלב. מנחליאל, במות. מבות, הגי. ככה עובר משלב לשלב, שלב לשלב. אבל הנשימה הרבה יותר רגועה. הרוח לא רדיפה כל הזמן. אחרי מה שאנחנו רואים בכל מיני תחומים, לא נדבר עכשיו על השאר הדברים, שאתה רואה כמה אדם משועבד הדברים האלה. זה נקרא תורה הקדושה. לדעת זה כל יום ויום, יוצאת בת קול מאר חורב, ואומרת, אוי להם לבריאות שבמלבונה של תורה, שנקרא נזוף, למה? מה התורה זה כבר דבר ישן, יש דברים חדשים, פיזיקה, מתמטיקה, נכון, אבל צריך ללמוד מה שצריך. אבל אם לומר שאתה חושב שהתורה אין בה, הכל בה, הפרוע, הכל בה, זאת תהיה בן חורים ירדתה, תדע ותבין ששם המקום היחידי שזה נקרא בן חורים, ותודה רבה לכולם.